חזרתם אליי, ושר פיטנס פה איתי. היי. אנחנו הרבה בבית, והמצב ה... פחות זזים, והרבה יושבים, והאוכל הרבה יוזמים. ודי מדוכדכים. נכון? ודי מבואסים. אז מה עושים? אז חייבים לעשות ספורט. חייבים. 10 דקות, באמת של אימון, שכל אחד יכול לעשות לעצמו בבית. היום הכנתי לך אימון בטן מטורף. מלחיצה אותי. אז יאללה, לכו תחליפו לבגדי ספורט, ותצטרפו אלינו. אנחנו מתחילות. מתחילות. אש. טוב, אז אנחנו באימון בטן 10 דקות שכל אחד ואחת מכן יכולים לעשות שם בבית. אנחנו מתחילים את הרגיל ראשון, יעל כבר עם חיוך, זה מושלם, פלנק צידי. פלנק צידי. הזמן עולה ויורד. צילוק. למי שלא יודע שם בבית, מה זה בעצם פלנק צידי? כמה את סופרת? 20. 20, אז את סופרת? את סופרת כשאת מדברת. תספרו בבקשה. תספרו איתנו, קדימה. את סופרת 20, כן? בלב רגע שאני מסבירה. האגן עולה ויורד, פלנק צידי, זה בעצם אומר שכל הגוף שלי יחידה אחת. המרפק פחות או יותר מתחת לכתף, הטבור משוך פנימה ואני מרימה את האגן. 7, קדימה יעל. 8, 9, לא למהר. 10, לעשות את זה לאט, קדימה, עוד 10. ו- 10, היא כבר התחילה להתלונן, אתם מבינים? אני מקווה שאתם שם בבית לא מתלוננים ככה. 8, 7, קדימה, 6. כל הזמן להרים לי את האגן. 5, הרגליים על הרצפה. 4, קדימה יעל. 3, 2, 1 אחרון. עוד? 1 אחרון, את לא סיימת עם האחד האחרון, מאמן. תרגיל שני, תורידי את האגן, יד ימין יוצאת קדימה, ימין, ימין התחתונה. ימין יוצאת קדימה, יד על העורף, ואנחנו עולים לכפיפה צידית. תעלי לברך. איך עשיתי יפה, תגידי. מעולה. כל הכבוד לך, מדהים, ואני סופרת בלב, אנחנו כבר ב3. מה אני רוצה שתשימו לב בבית מבחינת דגשים? גם לעידן את אומרת בבית, כאילו תחשוב על זה בלב. עוד 5 ואנחנו ב10. אני רוצה ממש שתעלו עם הצד, אנחנו עוברים פה גם על האלכסונים של הבטן, לא מהראש. יעל פשוט מנסה לדבר, והיא מנסה לא לעשות. כל התירוצים האפשריים. יש לך עוד 10, את עושה מדהים, כל הכבוד לך, תשמשי דוגמה. שם בבית כל אחד ואחת יכולים לעשות, אם אתם צריכים גם פחות חזרות. זאת אומרת להחליט, את עובדת, כן? כן, אך תפס לתת. עוד 5, להחליט שאתם עושים רק 10 חזרות או 15, לפי הזמן שלכם. 3, לא, קדימה. אנחנו עושים מה שאת אומרת לנו. 2, עוד 1, נתתי אופציה, אם צריך. מהמם. על הגב, רגליים על הרצפה, כפיפות בטן רגילות, ידיים על העורף. כן. אנחנו עולים ויורדים. אפ. מה זה אומר שם בבית עולים ויורדים? לא, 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 רגיל, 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 למרכז. זה אומר שהברכיים שלי כפופות, אגן על הרצפה, מרפקים פתוחים, הידיים תומכות מאחורה בעורף. איך כיף לך? יו. נכון? דמייני שיש פה, מה את הכי אוהבת לאכול? קדימה, קדימה, תעבדי. אני מחכה לחמין שלך, כרגע שאת מדברת. אז דמייני שיש פה עכשיו חמין ואת רוצה להגיע אליו. לעלות כמה שיותר גבוה, חמין? זה מה שאת מחכה, תגידי, איזה משהו עסיסי, איזה עוגה, איזה ג'אנט, מה זה? הכל, הכל הולך. קדימה, 10. המבורגר בלחמנייה. 9, או. עם צ'יפס. דרך אגב, אני לא יודעת כמה זה מסתדר שאנחנו עושות להם אימון ומדברות ככה על אוכל. קדימה, יעל! עלים, עלים ירוקים. עלים ירוקים, חסה, תחשבו חיובי, טונה, קוטג', חלבון, יותר בריא. 5, גו, 4, 3, 2, עוד 1. מהמם, מה העניינים? זה היה סט ראשון. קדימה, לך לפצד. מה זה את כבר נשכבת ככה על הרצפה? אני לא יודעת, מה קרה לי? מה קרה לך? מה ההתרגשות, זה לוקח לי מה... פלנק צידי שהכרנו ולמדנו, אנחנו יודעים שהמרפק והכתף פחות או יותר באותו קו, יד על העורף, רגליים על הרצפה, רגל מעל רגל, עולים ויורדים. קדימה, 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 אני סופרת, אנחנו ב5, 6, 7. לנסות כל הזמן שכל הגוף יישאר ישר, איזה כיף שהיום אני לא עושה כלום, אני יכולה כאילו לשבת פה ככה בסבבה. קדימה, יעל, עוד 10. 9, וואי, אני מאמצת את זה. חמש, להרים, להרים לי את האגן. שתי עצמות אגן לפעמים. 5, חמודה, לא לעצור. 4, גם שם בבית, לא לעצור. 3, 2, 1 אחרון. מאמן. זה נראה קל, זה לא קל. אבל זה כיף וזה נעים, נכון? אתה שם משהו טוב לגוף שלך, לא לשכוח. יד שמאל על הרצפה, ליישר אותה לפנים. יד ימין על העורף, לכפיפה צידית אל הברך. ואנחנו עולות לכפיפה צידית. אני רוצה גם שם בבית שתשימו לב, כל פעם שאנחנו עולים, אנחנו לא מושכים את הצוואר, אנחנו עולים מהבטן עד הברך, מעולה, להוציא הברך. איך זה מרגיש?
איזה כיף, את עושה משהו טוב לגוף שלך שם בבית, איזה כיף. תחשבו מחשבות חיוביות, סוף סוף אנחנו זזים, כל יום אנחנו יושבים, קורונה, ספה, בית, קצת זוזה. איפה אנחנו בכמה ספירות? עוד 10? 9, גו. 8, תיזהרי, אני אעלה ל-30. תמיד עם כל כך הרבה עיניים. 7, 6, כן, דברי תוך כדי, בוא נראה אותך. 5, קצב יעל בר זוהר. 4, 3, אוי, הנה, קיבלה אנרגיות. 2, עוד 1, מהמם. על הגב. יופי, עכשיו תקשיבי, שתי רגליים למעלה לתקרה. יופי, להרים את השכמות למעלה באוויר. כל מה שאת עושה, את שולחת בקצב 3 את הרגליים. 1, 2, 3. וחוזרת, לאט. 1, 2, 3, זה 2. אני רוצה שהבטן ממש תעבוד פה חזק, השכמות באוויר, לא למשוך את העורף, אני פחות או יותר מבט באלכסון קדימה, ואני שולחת רגליים דאון ולעלות. עכשיו תדברי. עכשיו תוך כדי עבודה אני רוצה לראות אותך מדברת. הראשונה שהשתיקה אותי. איי, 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 איי. השתקתי את יעל בר זוהר, רוצה כותרת? השתקתי את יעל בר זוהר. שזה לא באמת אפשרי. קדימה, עוד 10, ואנחנו נעלה לעוד 10 אם תהיה ילדה רעה. תשמעי, אני לא יודעת איך את צופרת. 8, לאט. 7, להוציא אוויר בעלייה. שם בבית אני רוצה שתוציאו אוויר בעלייה, תיהנו מזה אפילו שזה שורף. שימו לב יעל בשקט. 5, דאון, להוציא אוויר. 4, 3. לא נכון, אנחנו עושים עוד 2 וסיימנו, יהיה לך מנוחה ל-10 שניות. אחד אחרון, אחד אחרון, ולשחרר. מה מצבנו? פגז. פגז. ידיים על העורף? אנחנו הולכים לכפיפה צידית. מרפק ימין לברך שמאל, אני עולה לברך ויורדת. עכשיו, קדימה, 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 רק צד אחד. צד אחד. 2. שומעת? אפשר קצב? 3. גו, אבל עד למטה. 4, גו, אפ. 5. 6, אני מזכירה לכם שאנחנו על 20 חזרות בכל תרגיל, ואחרי שתעשו את הבטן, אפשר ללכת לאכול משהו שאוהבים. נכון, זה איזון בחיים, מה אני אוהבת לאכול? עדיף לעשות אימון בבוקר, נכון? לא בערב. לא, למה? רגע, סליחה, את יכולה לדבר איתי, אבל תוך כדי עבודה. להתחיל יום עם ספורט. מה שמרגיש לך נכון, יש אנשים שלא יכולים להתאמן בבוקר ומרגישים שהם לא מסוגלים ומתאמנים בערב, זה בסדר. מה שנכון, העיקר שאנחנו עושים אימון, בואי נגיד את האמת, העיקר שזזים, זה לא משנה אם זה בבוקר, אם זה בצהריים או בערב. עוד 3. תקשיבי, אני אצא מפה... 2. על האוף סייד. 1. רגע, ועכשיו לצד שני. אוקיי. קדימה. איי, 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 איך זה מרגיש? כמה זה כיף. כמה זה טוב, אנחנו בסך הכל על 20 חזרות, אפשר לעשות 15, אפשר לעשות 10, כל אחד ואחת שם בבית יודעים מה הם יכולים. אנחנו עושות 20, כולה 10 דקות, לא בשמיים. נכון, הבא לוקח את הילדים, יש לנו רגע אחד של שקט, ויפאסנה. קח אותם! קח אותם! די, כבר אי אפשר יותר, אי אפשר יותר. קורונה, בבקשה. וגם הזום לא עוזר. בבקשה. לא לכולם יש זום. בבקשה, כן, עוד תלונות. תני לי עוד תלונות של אימהות, עוד תלונות. מה אמורים לעשות עם הקטנים? עוד תלונות. שהגדולים בזום. עוד תלונות. זהו, נגמר, זהו? לא, יש לי עוד מלא. נו. את היית בכנסת. תגידי להם, מה אמרת להם? שהם לא פתחו. קדימה. לא? מה אמרתי להם? אני עדיף שאני אשתוק עכשיו, כי אחרת אני באמת אצטרך להתפסנה. אני מקווה שאנחנו סופרות שם בסדר. 4, כי אם לא, יעל פשוט נהנית לה פה. 3, 2, עוד 1. ותרגיל שלישי לסט האחרון, שימו לב, שתי רגליים לתקרה. אנחנו עולות פעם אחת עם השכמות, יורדות, נשארות למעלה, אפ, מגלגלות את האגן וחוזרות. קדימה. 1, למטה עלייה, עלייה, לעלות ולחזור. קדימה, לרדת, אפ. 1, למטה, עלייה. איזה כיף, זה רק השלישי שלה. וואי, זה קשה, אחר הזה. אין קשה, יש מאתגר. זה מאתגר. את אמרת עכשיו שזה קשה? אחר הזה, זה מה שאני אומרת. משפט מלא. תקשיבו, אני דורשת מכל אחד... מכל אחד ואחת מכם שם בבית, עלי, שעושים את האימון, לרשום פה למטה בתגובות. אין קשה, יש מאתגר, שיעל תבין את זה. אני לא אחזור על מה שאמרת. קדימה. עוד 15. שני, עוד 15? עוד 15, כן. כן, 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 כן. קדימה. ואפ. יש תירוצים? את רוצה להפסיק? משהו כואב לך? את מרגישה שאת לא מסוגלת? לא, נכון? וואי, תקשיב. קדימה, קדימה, קדימה. קדימה. אבל חורף, לא חייבים לעבוד על הבטן. זה היה כיף בחורף. קדימה. אבל את יודעת מה הבעיה? שאחרי החורף מגיע קיץ.
ואז אנשים אומרים, אוי, הגיע קיץ, מה אני עושה? ואז מה קורה? הם מנסים כל מיני שטויות, דיאטות קיצוניות, דברים שלא באמת עובדים. אז בשביל מה להגיע לשם? בואו נשמור על הגוף שלנו ועל הבריאות שלנו, גם בחורף, גם בקיץ, גם באביב, גם בסתיו, ולא נגיע למצב הזה, יעלי. וואו. קדימה. עשינו 3,000. רגע, ובחורף את לא צריכה שרירי בטן? קדימה, חייבת. יעל, עוד 5. זהו, לא? עוד 5. עוד 5? כן. וואו, לא עוד באיזה שפה צופה. קדימה. עוד 4. עוד 3, עוד 3, גיא, יצאי עוד 3, עוד 2, יאי, אתה לא רעב? עוד 2, מישהו? עוד 1, וכשאנחנו מסיימים את זה, אנחנו מקנחות, כי יעל רעבה, על הבטן, קדימה, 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 בלי הפסקה. בדקה שלמה של פלנק, תעלי למעלה. תעלי למעלה, תעלי למעלה. לא סתם נהייתה אשר פיטנס. קדימה. עכשיו תקשיבו שם בבית, שימו לב. האמת היא שמה זה נחמד לי, נראה לי אני פשוט ישיר פה את יעלי על כל מה שהיא עשתה לי ואתם שם בבית יחד איתה בתוך הפלנק. תעשו סאבסקרייב! חבל, חבל שאני לא שומעת אותם. תקשיבו, הבטן, ממש להדביק את הטבור פנימה לתוך הגב. אני רוצה את הכל ישר כמו שולחן ולהמשיך לנשום. מה העניינים שם? מה קורה? חצי דקה. חצי דקה להדביק את הבטן, השתקתי את יעל ברזוהר. זו הכותרת של הסרטון. איזה כיף, עכשיו אני מרגישה שאני חיה. איך להשאיר את בן הזוג או בת הזוג, לעשות את האמון הזה, רק טוב לפני מריבה או אחרי. האמת שאם בא לכם שם בבית קצת להרים את העומס, יעלי, בואי נראה אם תוכלי, לא, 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 לרדת לפלנק, תנתקי את רגל ימין באוויר, תחזיקי, ולהחליף רגליים. לא אמרת שאת... להחליף, קדימה. את אמרת שאני יכולה, נכון? כן. קדימה, 5 כאלה, ימין, שמאל. זה 1. אני לא ידעתי מה אני זה אומרת. זה 2, תנשמי. זה 3, קדימה. זה 4. וזה לא 5. ואם אתם רוצים שם בבית עוד טיפה לאתגר, אז זה כל מה שעשינו עכשיו. לא, רגע, אז גם תלכו לערוץ שלי ביוטיוב, שם באמת יש אימונים. וואו. אבל גם את כל מה שעשינו עכשיו, את כל הסט הזה, אפשר לעשות כפול 3 פעמים. וואו. ואז יש לנו כבר חצי שעה אימון. מה, זה היה פרצוף של אוקיי, אז לא. סאבסקרייב לערוץ שלה, כן? עד האימון הבא, כשיהיה לי, תהיה קצת יותר בכושר. וואו. ביי. טוב, תביא את הבמבה, עזבי שטויות. מה יש לאכול? וואי, וואי, איזה כיף. איזה כיף. פגז. נכון, ההרגשה שלך הכי כיף.